ראשיתה של החקירה בתאריך 10/7/21 עם קבלת דיווח למוקד 100 של המשטרה על אירוע ירי בכפר איבטין שבעמק זבולון. על פי גורמי רפואה נצפו בזירה שלושה פצועים שמותו של אחד מהם נקבע במקום, שתיים מהפצועות פונו לבית חולים רמב״ם שלאחר מכן נקבע מותה של אישה נוספת. לאור מורכבות האירוע ולאחר הערכת מצב, מפקד מחוז חוף ניצב יורם סופר הטיל את החקירה ליחידה המרכזית של מחוז חוף. החקירה שערכה כחודש ימים כללה עשרות פעולות חקירה עם שילוב של גורמים טכנולוגיים ואמצעים ייחודיים אשר הובילו למעצרם של החשודים. לפי בקשת המשטרה, מעצרם של החשודים הוארך מעת לעת בבית משפט השלום בחיפה. משטרת ישראל בכלל ומחוז חוף בפרט תמשיך להשתמש בכל האמצעים העומדים לרשותה על מנת לפענח מקרי רצח ואלימות חמורים במגזר הערבי. אני חושב שזה המקום לציין את שיתוף הפעולה המיוחל שלא זכינו בתיק החקירה על ידי משפחת הקורבנות והמעורבים, שלבסוף הובילו להגשת כתב אישום כנגד החשודים.